Si, si, je vais t'expliquer. Top, rabotai. On a un cerveau. Kibodo. Alors, matrinim ba'ezra de Hashem, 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 na'ase v'natzliach l'agdil toro l'adira, l'ema'an kol am Yisrael, ufwa sh'leman shel Talia bat Efrat, Miriam ba'ezra de Hashem, l'toch sh'ar b'nei Eliyahu. Hein? B'nei Yisrael. Yehuda ben Eliyahu. היום ככה נתאר בעזרת השם בכמה מילים, אחד מן המשניות שבאה בעזרת השם להסביר לנו קצת בזכות מה ועל מה בעצם עומד העולם כולו. אומות העולם במשך שנים רבות היו חושבים שעמודי העולם הם פילים שמחזיקים את העולם, ולאחר מכן הפילוסופיה הייתה בעצם צריכה לנהל את החיים היומיומיים של בני אדם על מנת לדעת איך להתנהג בחברה. ועל ידי כך הם גם כן זכו לשלושת העמודים שלהם, שם אריסטו, פלטון וסוקרטס. שם ראשית תיבות, אפס. ואני מזכיר לכם שגם, דרך אגב, אריסטו חזר בתשובה בסוף ימיו. והוא הודע שהוא כתב שטויות ושכמו... שאין כמו תורת ישראל. כך הוא מביא, כך הוא כתב מכתב. טוב, לא משנה, לא רוצה להאריך בזה, אבל שתדעו, דרך אגב. אצלנו בשתי משניות, במסכת אבות, בפרק א' משנה ב' ובפרק א' משנה י' ח', אחד בשם שמעון הצדיק ואחד בשם רבן שמעון בן גמליאל, מסבירים שמה שהעולם עומד על שלושת העמודים, ואילו הראשונים, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. ובמשנה י"ח, על השלום, על הדין, על האמת ועל השלום. זה כנגד זה ברא השם. אנחנו היום בעזרת השם נתייחס למשנה הראשונה. שלושת עמודים העולם, אומר לנו שמעון הצדיק, על שלושה דברים העולם עומד. זאת אומרת שלולא אחד מהם, היחסי חס ושלום, אין העולם היה יכול להתמודד יום אחד ולהתקיים שום פנים ואופן. חייבים בעזרת השם לדעת שכמו שכיסא יכול לעמוד על שלושת הרגליים, אם תסיר אחד יכול להיות שזה כן יעמוד, אבל אתה תצטרך לעשות המון מאמצים כדי לעמוד באיזון, אלא אם כן תיפול מצד זה ומצד זה. אז בואו בעזרת השם ביחד בכמה מילים ננתח את המשנה הזאת שאומרת על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על התורה, זהו כנגד יעקב אבינו, שנאמר עליו, יעקב אשתם יושב אוהלים. כמו שכתב בנביא, אם לא בריתי ימם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זאת אומרת, אם התורה נפסקת חס ושלום להתלמד בין ביום בין בלילה, אין יותר קיום כלל לעולם. העולם כולו ניזון מבחינתנו מדברי תורה. אם אין תורה, אין קמח. מצד שני, אם אין קמח, אין תורה. זה ברור. אבל קודם כל, כמו שכתוב במסכת שבת, למד א' עמוד א', כשאדם יפטר מהעולם הזה, קבעת עצמי לתורה, שואלים אותו. שבזה ממש, בזה נברא העולם, ועם ישראל, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה, השם נותן התורה. או בהווה, בכל יום ויום, השם נותן לך את התורה הזאת. כמו שהסברנו פעם, שאם בן אדם היה נכנס לביתו ופתאום רואה מכתב של משטרה או בית משפט השלום, הוא לא היה מדלג עליו כביכול מתחמק ממה שהוא ראה והולך לבית הכיסא ולחדר ומתקלח. לא נכון. היה בעצם מניח את כל מה שבידו, מיד מרים לדעת מה אתה רוצה ממני. מה אתם רוצים ממני? וזה מדאיג אותו. קל וחומר דקל וחומר אם זה... מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שנתן לנו את תורתו. מה רוצה הקדוש ברוך הוא מאיתנו? מה כתוב בשולחן ערוך? מה אסור ומה מותר? לכן, דבר ראשון זה התורה כנגד יעקב. הדבר שני הוא העבודה. יש כמה הסברים לזה. עבודה פירוש הדבר, תפילה היום, כתפילה במקום קורבנות. ויש אומרים ממש, עבודה כמין מלאכה. שבזה האדם עושה את עצמו שותפו של הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. שהקדוש ברוך הוא בעצם ברא את החיטה, לכל לייצר את העוגה. אתה צריך ללוש, ואתה צריך בעצם לעמול, על מנת להגיע לתוצאות שתהיה בו טעם. נולד לך בן, כל הכבוד, זה עבודת השם. אבל הברית מילה היא בידיך, זה נקרא מלאכה עבודה.
אבל כעיקרון זה תפילה, שנאמר כנגד יצחק. ותצא יצחק לסוח בשדה, ואחרון אחרון חביב, ועל גמילות חסדים. גמילות חסדים פירוש הדבר, שאדם גומר חסד עם חברו, עם החברה אשר הוא תמון בו, ורוצה להיטיב, כדי שבעזרת השם תתקיים העולם על ידי נתינה, נתון תיתן. והוא כנגד אברהם אבינו, שבמקום לטפל באשתו, בתורתו, ושלום עלי נפשי, היה כל כולו מסור לחבריו, כל מי שהיה זקוק. המדרש מספר לנו שאברהם אבינו היה כל כך דואג, שנטע אשל אברהם, זאת אומרת בבאר שבע, הוא הקים שם אוהל גדול, עד מאוד, ושמע, במקום לעשות כניסה אחת, העמיד ארבע שערים, כדי לא לעייף את העני, ולהסתובב למצוא את הפתח. לפעמים אתה מגיע ממש לאולם, באיזשהו מקום, אתה מחפש, איפה הכניסה פה? הוא לא עשה זאת. הוא כל כך דאג שכל אחד יהיה לו נוחות להגיע למטרה, לשבת, לאכול ולשתות, שהוא הקים שם ארבע שערים. זה נקרא גמילות חסדים. ישנם פה שתי שאלות. דבר ראשון, מדוע אם כבר אתה רוצה לעשות במקביל לשלושת המידות האלה, לאבות הקדושים, אז מדוע לא התחלת בגמילות חסדים? הרי כתוב, עולם חסד יבנה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה במידת החסד. בהתחלה זה מידת הדין, אבל מטרת הבריאה היא לתת. אז מדוע לא התחלת בגמילות חסדים? למה דווקא התחלת מן התורה? דבר שני, מה פירוש הדבר כשאתה אומר על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים? אם כבר התחלת עם התורה ועל העבודה, הייתה גם צריך לסיים ועל הגמילות חסדים. פה נבין בעזרת השם שעיקר שבאבות הוא יעקב אבינו. זאת אומרת, בין אותם אלו שמתפללים לאותם אלו שגומלים חסד, מי שעולה בעצם על כולם זה מי שהיה תמיד חכם. אין גדול כתמיד חכם. לכן הוא מופיע בעצם בשלב ראשון. יעקב אבינו הוא ישראל. ישראל מוגדר ישראל בזה שהם לומדים את תורת השם. לכן כתוב על התורה, התורה הזאת. ועל התפילה. כי גם אומות העולם בעצם מתפללים. וכן גם אומות העולם מקיימים גם חסד אחד עם השני. אבל תורה היא משתייכת ממש לישראל. ונתן לנו את תורתו. בזה אתה מוגדר בעצם כישראל. לפיכך אומר לנו, שמעון הצדיק, קודם כל על התורה. איך נדע מי אתה? איך נדע מה אתה? הרי גם מוחמד קריסטיאן, הם מקיימים גמילות חסדים. נותנים גם צדקה אחד לשני. זה לא מגדיר אותך כישראל. וכן על התפילה. המוסלמים למשל, מתפללים חמש תפילות ביום. אם הם מתפללים אותם, לא משנה, אבל כעיקרון, גם הם מתפללים. וכן על הנושא של המסירות נפש. יכול להיות שהם מוסכים את עצמם יותר ממה שאנחנו מוסכים את עצמם. זה אני לא יודע. אבל ללמוד תורה, זהו העיקר שבעיקרים. מדוע? מפני שכדי להתפלל, צריך ללמוד איך להתפלל. כדי שהתפילה תעלה לשמיים, צריך מעלית לעלות כל מילה ומילה, וזהו לימוד התורה. כמו שכתוב מסכת ברכות, שעה אחת לפני כל תפילה יהיו חסידים, שומעים שעה אחת לפני התפילה. שזכות התפילה מרבי נחמן מברסלב, כל מי שברוך השם, כל מי שברוך השם לומד תורה לפני התפילה, מובטח לו שתפילותו תעלה. בזכות מי? בזכות התורה. לפיכך, הקדים לימוד תורה לפני תפילה. בעזרת השם. דבר שני הוא התפילה, שבעזרת השם, כמו שכתוב בברכות, הלוואי והאדם היה מתפלל כל היום. ועל גמילות חסדים. מדוע בעצם דחינו את גמילות חסדים בסוף השורה? מפני שגמילות חסדים הוא דבר שארבעת הדרגות שבזה מתקיים העולם, שהם דומם, צומח, חי, מדבר, בעצם גם גומלים לעולם כולו. לולי מים, לולי אבנים, לא היינו בונים בתים, ולא היינו שותים, ולא היו בעצם מתקיימים. לולי ברוך השם, צמחים למיניהם, לא היינו מתקיימים. לכן זה נקרא אמזון. אמזון, שם המלא המלא עצים וצמחים, שהם שואבים בעצם את
חמצן, מנקים אותו, פולטים אותו בחזרה. וכן על העצים, כמו שדיברנו. וכן על הבהמות, שגם אנחנו בזכותם חיים, אוכלים, ברוך השם, שומרים עלינו. לכן, לא ייתכן לשייך את הגמילות חסדים דווקא לישראל, כי כל העולם כולו כולו חסד. אז לכן אומר, אם אתה יהודי וגומר חסד, אתה איש גדול, יש בך מידת אברהם אבינו, כי כל כוחותינו נובעים מהאבות הקדושים. איפה בא לך פתאום חשק לתת? זה נובע מחסד של אברהם אבינו, ספירת החסד, שזה תמון בך ואינך יודע את זה. אבל המקור, המקורי שלך, נובע מזה שאברהם היה נותן, ונותן ממה שאי אפשר לדמיין. הכל נובע ממנו. אבל מצד שני, אב המון גויים, זה שמו של אברהם. אברהם, אב המון גויים. לפיכך, כתוצאה מזה, אנחנו צריכים להבין שגמילות חסדים איננו סמליות כלל של עם ישראל בלבד, אלא של כל העולם כולו. לפיכך שמע ואמר, ועל גמילות חסדים, ולא על הגמילות חסדים. כי תפילה נכונה היא של עם ישראל, שבני ישראל מתפללים לשם יחיד ומיוחד, קורא במחשבות, בוחן לבקליות. אנחנו יודעים בדיוק מי זה השם, יודעים איך להתפלל, יודעים מאיפה להסתובב, הכותל המערבי. לכן כתוב שמה, ועל העבודה, אין עבודה אלא עבודה שבלב. אבל מצד שני, לולי תפילה, אתה לא יכול להתקיים, אבל צריך להתפלל, זה התורה. לכן אמרו חז"ל, שאם היינו מסתמכים בלבד, אומרים, תשמע, אני לא קובע אתים לתורה, ואני לא מתפלל, אבל אני איש טוב, אני איש טוב, עוזר לאחרים. אומרים לו, בסדר גמור, עם כל הכבוד אתה איש טוב, יש לך אחד מן העמודים בידיך. אבל מצד שני, תדע לך, שיש לי חבר אחד שהוא לצערי הרב עיוור, ויש לו כלב, והכלב שלו מצילו את חייו כל רגע ורגע. עוצר לו כשזה אדום, כשזה ירוק, שומר עליו בבית, מלווה אותו בכל דרכיו, עומד לו כחבר, טוב לו איתו, לא מדבר איתו לשון הרע, לא מציק לו, לא מזיק לו, זה נקרא כלב, כלב, בשתי מילים. אתה כמו הלב, חבר, וזה לא עושה ממנו יהודי חס ושלום. הכלבים האלה ששומרים בתוך הבתים, מה לא טוב? הם לא עושים חסד להודיע שיש פה גנבים, נופחים? זה לא עושה מהם יהודים. שגוי למיניהו נותן כסף לעני, זה לא עושה ממנו יהודי. אבל איך להתפלל, ואיך להגיע למטרה, ואיך לדעת ללמוד תורה, זה באמת עושה ממנו יהודי. ואז הגמילות חסדים שלו באמת לוקחת את כל הממדים הנכונים, בזה שהוא עכשיו יודע שהגמילות חסדים הם עכשיו מכוונים מכונה בצורה נכונה. כי לגמול חסד, גם פה צריך הדרכה. של א', ללמוד תורה, ב', תפילה. לפני שאם למשל, בא חבר אומר לו, תשמע, אולי תעשי לי חסד, תלווה אותי לשדה תעופה בשבת, בוודאי שפה יש שיגוי גמור, חמור מאוד וביותר. שגיאה חמורה. שוגה בדרך, לא עלין ולא עליכם. כי אין לגמול חסד בימים שעסכה התורה. לכן קודם כל תורה, אחר כך למשל תפילה, וכדי לסיים בעזרת השם, גמילות חסדים. וכנגדם, תהיה בעזרת השם גם דין, גם אמת וגם שלום. לקרוא קריאת שמה לפני העמידה, כתוב במסכת ברכות, שגם קריאה שמה של הבוקר וקריאת שמה של הערב, ושורבך ובקומך, כשאתה קם וכשאתה שוכב, הם יכולים להיחשב כלימוד ביום, אבל בדיעבד. זאת אומרת שלא יבוא אדם יאמר, תשמע, אני מתפלל בבוקר, הוא מתפלל בערב, קורא קריאת שמה. למה הדבר דומה היום? זה כמו שבן אדם נוסע עם מכונית, כן? ויש לו שלושה גלגלים בלבד, וספר באוטו. אתה לא תיסע עם הספר באוטו. הרי במקרה וקורא תאונה, תתקע בדרך. לפיכך, תעמיד את שלושת הגלגלים, ואתה יודע שיש לך ספר. תקבע איתם לתורה, ובמקרה ויום אחד, למשל, לא יכולת, כי היית אנוס, אתה יודע שקראת קריאת שמע בבוקר, אז זה יכול לעמוד כתחליף. אבל חס ושלום, שאדם לא יגבע לפי זה. חוץ מזה, אני אגיד לך את האמת. אני שרזכתי בתשובה וזכיתי לזאת,
מי שיתחיל להשקיע באמת בתורה. לא להסתמך על מה ששומרים ברדיו, תקשורת, שעושה המון המון רעל בדברים האלה, על החרדים או על הדתיים למיניהם. שבאמת הוא יחליט לפתוח תורה, מה זה תורה באמת? לשאול שאלות. אז הוא ידע שבסופו של דבר הוא ירוץ ללמוד תורה. לא כדבר כבד עליו, אלא כזכות. וזו דרגה שכל אחד מאיתנו יוכל להגיע אם באמת הוא ישקיע. כדי להגיע לאהבת התורה, צריך הרבה להשקיע. בעזרת השם. כל טוב.